אהלן, אנחנו היום על מסך ירוק. איך אנחנו יכולים למחוק רקע ולהכניס, לשתול רקע אחר? איך אנחנו יכולים להעלים פריטים מתמונה ולהכניס במקומה משהו אחר, רקע אחר? אז דבר ראשון, הצבע הירוק נבחר בגלל שהוא בדרך כלל פחות שמיש לנו בצילומים. וזה לא חייב להיות דווקא ירוק. בעבר זה היה דווקא מסך כחול. וגם היום בעצם כל צבע שנבחר נוכל בעריכת תמונה לבחור לדגום אותו, בעצם להעלים אותו מהתמונה, ואז הוא לא יהיה נוכח. בדרך כלל אנחנו מעדיפים שהמסך שאנחנו רוצים דרכו להעלים רקע או משהו מסוים יהיה ירוק, כי זה צבע שלא מופיע לנו לרוב בדרך כלל אצל מצולמים או אצל דברים שמופיעים לנו סביב. אם כן, אז נבחר ברקע בצבע אחר כדי שנוכל להעלים אותו ולא את הדברים האחרים בתמונה. יש מקומות שהם אולפן ירוק, או שבן אדם צובע חדר בבית, חדר ירוק, או שאנחנו קונים בד ירוק, בד איכותי, אבל גם על בד ירוק כזה וחביב מאלי אקספרס, זה דבר מקסים וטוב שאנחנו יכולים להשתמש בו. הוא מגיע עם תופסנים שאנחנו מרכיבים אותם על מוט, על עמודים, והם עומדים ברקע מאחורי מה שאנחנו מצלמים, בין אם זה סטילס, בין אם זה וידאו. ואחרי שהרקע עומד, חשוב מאוד שאנחנו נעמיד תאורה שווה על המסך הירוק, וגם שהוא יהיה ללא כפלים. למה זה חשוב? כי כשאנחנו נבוא בתוכנת העריכה להוריד את הצבע הירוק, אם יהיו שם גוונים כהה יותר, בהיר יותר, מקומט, אז זה יוצר עוד פמצל, אנחנו בעצם נגיע למצב שלא נוכל להוריד בלחיצה אחת לפי בחירה של הצבע הירוק הספציפי את כל הרקע הירוק, אלא יישארו לנו כתמים או דברים בהירים יותר, ונצטרך להתאמץ יותר, וגם יכול להיות שאם זה יותר מדי כהה או בהיר, זה יוריד לנו דברים שהם בצבעים דומים לזה אחרים בתמונה. לכן חשוב מאוד שכשאנחנו מעמידים רקע בצבע שאנחנו רוצים אחר כך בעריכה להעלים, שניצור הפרד בין התאורה שמאירה על הרקע, שהיא תהיה רק על הרקע, ואת המצולם נעמיד מאחרי התאורה הזאת שמאירה על הרקע, כשהוא מואר בתאורה נפרדת. בדרך הזאת גם אנחנו מונעים מהמצולם ליצור צללים על הרקע הירוק, כי הוא לא נמצא בתוך השטח המואר שבו המסך הירוק מואר, אלא הוא נמצא בשטח הקדמי יותר, שמעבר לקו התאורה של המסך הירוק, וככה גם הוא לא יוצר צללים על המסך הירוק. והאמת היא שלא רק רקע ירוק אנחנו יכולים להעלים, אלא גם צבע שמופיע בתוך התמונה עצמה. צורך העניין, כרגע החולצה שלי היא בצבע ירוק, בואו ננסה להעיר עליה בצורה שווה בלי צללים, ואז אני יכול לדגום אותה בעריכה, לסמן את הצבע שלה, להעלים אותה, ואז כאילו רואים פה איזשהו דבר פלא שיש רק ראש וידיים ורגליים וכל החלל באמצע נעלם. רק שכדי שיהיה מאחורה באמת את הספרים שהם יראו, אז אני צריך מראש לזוז רגע הצידה, לצלם את התמונה בפני עצמה, ואז בעריכה לשים תמונה על תמונה ולהוריד את הצבע הירוק ממני, ואז לקבל את הרקע שמאחוריי, כי אחרת יהיה פשוט חלל שחור. אז איך אנחנו מורידים את הצבע שאותו בחרנו אחרי שצילמנו? יש לזה תוכנות עריכה של תמונה מגוונות. אני בדרך כלל עובד עם פרימייר בעריכת וידאו, ודרך שם גם אם אני רוצה להוציא תמונת סטילס אני מוריד לה את הצבע הירוק, אבל כמובן שיש עוד תוכנות ועוד דרכים. יש לנו את האפקט שנקרא אולטרה קיי, יש לנו שם את הטפטפת שאיתה אנחנו מסמנים את הצבע שאותו אנחנו רוצים להעלים, ואז יש לנו כמה מדדים שעוזרים לנו לדייק את העוצמה של החדות של הצבע שאנחנו מורידים, את העוצמה של הקהים, של הבהירים, של כל מיני מדדים בפנים שעוזרים לנו לשחק ולדייק שלא תישאר הילה ירוקה מסביב למצולם בעקבות הרקע, וכן על זה הדרך. עוד דרך פשוטה וחמודה שיש לנו להוריד רקע או חלקים מסוימים של תמונה מתוכה כדי לערוך אותה, זה בעזרת המצגות של פאורפוינט. אנחנו בוחרים את התמונה שאנחנו רוצים, גוררים אותה לתוך התמונה, יש לנו כאן בצד אפשרות של הסר רקע. ברגע שאנחנו בוחרים אותה, אז הוא מעצמו מנסה לנתח את התמונה ולבחור מה להשאיר ומה להוריד.
ויש לנו אפשרות כאן עם הפלוס והמינוס לסמן לו איזה אזורים אנחנו רוצים להשאיר או להוריד. תמיד אפשר להתקרב עם הגלגלת בצורה יותר ממוקדת. אוקיי, והנה קיבלתי תמונה שבה רק אני מופיע. אני יכול לחזור כאן לחיתוך והנה יש לי כאן תמונה בלי כל הרקע שמסביב, למרות שלא השתמשתי במסך ירוק ולא השתמשתי באיזשהו אלמנט אחר. זה בעצם מאפשר לי דרך העשה רקע כאן לשחק עם זה וברצולוציה מאוד טובה, יפה וחמודה. ועכשיו אני יכול להוסיף רקעים, תמונות, מה שבא לי, ולשחק עם זה בצורה שתיווצר מציאות אחרת או איזושהי פרסומת. נוסיף פה כיתובים, זה דבר מאוד טוב גם לתמונות שאנחנו רוצים לשים בכניסה של הצופים לסרטוני יוטיוב שלנו. אנחנו עושים פה בסוף קובץ, שמור בשם, צ'ק צ'ק, בתור קובץ JPEG, כותב את השם של התמונה, תרגיל מסך ירוק, ושמור, בוחר איפה לשמור, וכן על זה הדרך. גם אם אין לנו מסך ירוק, וגם אם אין לנו חולצה ירוקה או צבע שאנחנו רוצים כרגע להוריד ממשהו שאנחנו מייצרים ומצלמים, יש לנו אפשרות להיכנס לכל מיני אתרים, ויש לנו אפשרות להיכנס למאגרים של תמונות ווידאוים שהם מוכנים לתת בחינם, או לכאלה שהם בתשלום, ולרכוש שם תוצרים כבר מוכנים על מסך ירוק, אריה על מסך ירוק, פרח על מסך ירוק, מסגרת המסך ירוק, ואז אנחנו יכולים להלביש אותם על התמונה שלנו, להוריד את הצבע הירוק, וככה לקבל תמונה מהחזון העתידי של וגר זאב עם כבש ונמר עם גדי ירבץ, ואריה כבקר יאכל תבן. פשוט להלביש את האריה, את התבן, וליצור את המציאות המדומה הזאת, בעזרת זה שחיברנו תמונות שונות על ידי זה שהורדנו את הרקע הירוק. כל מה שאמרנו פה ביחס לתמונות נכון גם לוידאו. אותו עיקרון, אותה דרך, אותה שיטת עבודה. הדרך הזו טובה במיוחד בתקופה הזאת של ימי ההתמודדות עם הקורונה, שבה לא תמיד נוכל לצלם תמונת מחזור או תמונה קבוצתית במקום אחד, ונרצה שיהיה רקע זהה לכולם. אם יש לנו רקע של צלמים זה מעולה, וגם אם אין לנו, אנחנו יכולים ללכת עם האלבד או עם הבד בצבע שיש לנו, לעבור אחד אחד, אחת אחת, להעמיד את הרקע, להעיר אותו, ובעצם לצלם כל אחד, כל אחת במקום שבו הם נמצאים, ואחר כך בעריכה להוריד את הצבע הירוק, ובעצם להלביש על זה רקע שאנחנו בוחרים, ואנחנו יוצרים לנו תמונה שכאילו כולם היו בה באותו מקום, והצטלמו באותו רקע, וזה דבר שמאוד יכול לשדרג תמונות בסיטואציה הנוכחית. התרגיל שלנו הפעם מתחלק לשתיים, או לצלם תמונה עם רקע ירוק מואר בנפרד, או רקע עם צבע אחר אחיד שמואר נכון, או עם צבע מסוים אחר בתוך התמונה שאנחנו היינו רוצים להוריד אותו, והוא מצולם בצבע זהה ואחיד, בלי מקומות קהים ובהירים יותר בתוכו. אפשרות אחת. אפשרות שנייה, מי שכבר יש לו רקע מקדים בעריכת תמונה, בעבודה עם תוכנות, אז גם לדגום את הצבע, להוריד אותו ולהוסיף איזשהו רקע או השלמה אחרת שתהיה מעניינת, מגניבה, מקורית, ושלחו, יהיה מעניין.